בוקר טוב, כאן ליז דובדבן. אז ממש ממש לפני לא מזמן סיימתי את מסיבת הגאווה של מכללת תל חי, ועכשיו אני יוצאת למסיבת רווקות. ולמה אני מדברת אליכם עכשיו? כי מסיבת רווקות איתי זה מסיבה כמו שלא ראיתם ולא חוויתם. ים של צחוק, ים של אהבה. אני מגיעה עם די-ג'יי, נוטט עד 3 שעות, דרג עם שירה חיה, הרבה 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 כיף, ים של פאן ושל אהבה, ויחתי. יאללה תרימי, אני מחכה, אל תעססו חבילות אטרקטיביות במיוחד לקיץ הלוהט הזה, שיהיה במזל.